אני הגעתי לסור. מי זה? מדבר בן. מה? מדבר בן מחברת פלאפון. הגעתי לסור? כן. מצוין. מדוע את צוחקת? מי זה? מדבר בן מחברת פלאפון. מדוע את צוחקת לי בטלפון? יו, אימא'לה. הלו, כן. מה שמך? הלו? הלו, כן. מה שמך? מדבר... הלו? איך אפשר לעשות? מדבר בן מחברת פלאפון. אני צריך את המנכ"ל של סור. אין מנכ"ל. מדוע את צוחקת לי בטלפון? אתה רוצה להזמין מקומות או מה? ניתן גם להזמין מקומות. אני רוצה אבל את מנכ"ל סור. אבל אין מנכ"ל בסור, יש מנהלים של משמרת. האם אני מדבר עם המארחת? זאת אומרת... תראי, אני רוצה להזמין 4 מקומות. אימא'לה, למה הדיבור כזה? יש לך בעיה עם הדיבור יפה שלי? חכה שנייה, תמתין רגע. אני אמתין בכיף. קרובי משפחה, יש לך פה בראשון? מי זה הרוסי הזה? הלו, כן. אני רוצה את הציון והלך. יש לך מספר טלפון? יש לי מספר טלפון. תרשמי מספר. תרשמי 052. 052. 44. נו. 7. 05244. 44. את רושמת? 44896. מה ההמשך של 44? 896. את לא איתנו. תגיד, התקשרת גם לאדווה? מי זאת אדווה? התקשרת לעוד מישהו מהסוף? אני לא מבין למה את מתבדחת איתי על חשבונך. אוקיי, 05244. 44896. כן. 98. איך? 98. עוד פעם, 05244. 896. 8. המספרים זה בנקבה, אז אומרים 9. את זוכה במסרק לגבה. מתנת זיבי קוסמטיקס. איך קוראים לך? השם שלי הוא בנימין. בנימין. בנימין, אני כבר חוזרת לך, בסדר? בכיף. ביי ביי. הלו, הלו? אני דיברתי איתך לפני כמה דקות? איתי? אני חושב שכן. חכה שנייה. כן. הלו? הלו, שלום. את לא רשמת את המספר שלי נכון. מה השם? השם הוא בנימין. אוקיי. תרשמי, לגבי מה אתה טלפנת? אני רוצה להזמין 4 מקומות. להיום? נכון מאוד. עוד רגע. שלום, מדברת קרין? קרינוש. כן. שלום רב. היי. תראי, אני רוצה להזמין 4 מקומות. אנחנו כבר מלאים להיום, זה להגיע על בסיס מקום פנוי. לא יכול להיות. רק רגע. יש לכם לפחות מקום לשניים? לא, מלאים בהזמנות לערב, ההגעה היא על בסיס מקום פנוי. הבנתי. עד איזה שעה הם מלאים בערך? רגע, לאיזה שעה חשבתם להגיע? תראי קרינוש, אנחנו יכולים להגיע עכשיו. אוקיי, אז תגיעו. להגיע עכשיו? כן. מה להביא איתי? איך קוראים לך? בנימין זאב הרצל. בסדר. שיהיה לנו המשך, טוב, אז תבואו. שיהיה לנו המשך ערב קסום. אוקיי, גם לך, תודה. ביי ביי. ביי.